טוב, ברשות הציבור הקדוש, אנחנו השבת קראנו על קניינה של מערת המכפלה בכסף מלא, את אותו מציאות, אותו דמיון. אנחנו רואים אצל דוד המלך שהרבנה רוצה לתת לו את המקום, להטיל קורבנות, ודוד המלך אומר לו, אני קונה בכסף מלא. וחז"ל אומרים, שלושה מקומות אין אומות העולם יכולים לומר, גזולין הם בידכם. שזה מקום המקדש, שדוד המלך קנה את המקום הזה בכסף מלא, עם כל עם ישראל שהיו שותפים בקניין הזה, מערת המכפלה ושכם, קברו של יוסף הצדיק. הפלא הוא שלכאורה, איזה שפע יורד עלינו, שפע. על כל ארץ ישראל נאמר לנו, ברש"י הביא הראשון על הפרשה, שעל כל ארץ ישראל, אם ימורו אותנו מסכים, אתם שכבשתם, אומרים להם, כל ארץ של הקדוש ברוך הוא. אז מה התחדש פה, ומה הצורך לחדש בשלושת המקומות האלו? אז נראה לי התשובה שבאמת, כשיש לנו שלושת המקומות האלו, אז יש לנו את כל ארץ ישראל. הכל תלוי במקום הקדוש הזה. שהמקום הקדוש הזה, שיהיה לנו את האומץ ואת האמונה ואת הישרות, לומר בפה מלא, זה מקום שלנו. לא רק אמונית, אפילו קניינית. אז שנוכל לומר את זה ולדרוש את המקום בגאון, מתוך זה נזכה לרשת את כל הארץ לאורכה ולרוחבה, ליישבה. יראו עינינו בבניין שלם, השתה ועגלה בזמן קריב. ולא יחמוד איש את ארצך את כל השנה, ואני אתחל לראות מן השם לקחת שלושים בשנה.